כל פעם שבן רואה את הגרף... זה לא יאמן, אתה קולט כאילו כמה כסף הם היו עושים. אם היו מקשיבים לו, אם אומרים לו להיכנס, היו עושים איזה $40,000 בפחות מחודש, אחי. תלוי כמה? זה דבר 40% על הכסף. 40% בגלל זה כלום. 30 יום. וזה אם הולכו לביט, ואם הולכו דברים... עולה ב-75, בוחר ב-105, פחות מחודש. זה טירוף, אחי. בן משתגע כל מהלך מחדש. משתגע ומתעשר, אל תראו אותו ככה. אתם לא מקשיבים, אני משתגע מהדבר הזה. ואתם לא מקשיבים? זה בחינם. הם לא מעריכים. משהו. אבל לא, ילכו יקנו ב... מעכשיו אני מתמחר סטורים. וואלה, אם אתם מתחת הסטור... אריאל שעלה בקמינים של אפריל, אתה מחיר אותו. אין לו אפילו מחיר. אין לו מחיר. אין לו מחיר. כולם היו עושים מיליונים, למה כולם מקשיבים? הם מתקשרים לאבא, אמא, כולם מאוד ייכנסו. כשזה בא בחינם, לא מעריכים את זה. תקנה 10 ביטקוין, תמכור אחרי חודש. כן, לפעמים זה חשבת. יש לך מחשבון? $400,000.